את יכולה להיכנס. איך את מרגישה עכשיו? עדיין יש קצת כעס. איך היה לך השבוע? לא יודעת. הרגשתי לא השבוע. כאילו, הלב שלי רוצה לצאת החוצה. אני מרגישה ריקה. מה, שוב פגשת את המשניקית המושלמת? מה? לא. נו. אני שונאת אותה! חזרתי מאבא, חזרתי מבהרן, חזרתי מיבנה, חזרתי מנפתלי, חזרתי מפולין עם חתן דם, בלי חתן, אני לא מדברת עם בנים, לא טסתי לפולין, אני לא יוצאת מהארץ, אני מרצה את הרב ב' וגם את עירית, אז מה? כל וילון שמתי תקופה, גם המעובש, את החמישי. אני עדיין נגנית שלא מוצאת את עצמה. אם אני אמות, זה יהיה בחדר מדריכות בקטע עקרוני. אני עוברת ליד המכינה, אני עוברת ליד הישיבת הסדר, אני עוברת ליד הישיבת תיכונית, אני עוברת ליד תורה. אני לא מעיפה מבט, מגיע לי יותר מזה. אני אומרת לדרור שלום, הוא עונה לי 8:10, לא אכפת לי. לימוד עריות, לרמב"ם, לשבת ופרשות. אני יזמתי את שבועות באולפנה, לא יודעת, זה הרגיש לי טבעי. אני מתחילה את המעגלים בראש חודש, אני מכירה את המפקח על הפנימיות, הוא דווקא בחור נחמד. לעלות באוטובוס, בטרמפים, על אופניים, חשמליים. ובפנים אני עדיין פנימיסטית שלא מימשה את עצמה. אתה רואה? לא נכנסתי להדרכה, הרבה יותר מממשת את עצמי בנחשון. הייתי בבית של הרב בן, עשיתי בייביסיטר על יעקב נריה, אני מכירה את משה אורי, אישית. כל יום מחרימים לי את הטלפון, לא מחרימים לי את הטלפון, החלפתי לנוקיה, אני בחורה איכותית. השני, סתם, אין מושג מהם, אני סתם נחמדה. יש אולי עצום של פשמינות, מה קשור סקלנית? אמרו לי על חצאית, דווקא על חולצות כן. אמרתי שאני אשתפר, אמרתי לא הבטחתי. אני נלחמת על הליבות, כבר פרסמתי עצומה. יש לה 5,000 צפיות ולייק. יש לי נזם, אני לא מגיעה איתו לאולפנה, חשוב לי לכבד. 150 לא הייתי ביח סוף, רק פעמיים, אני כל הזמן ביח סוף, אני שרה בעוצמה. בואי בואי, בואי בשלום, אני באה! דביר מביא לי כסף קבוע, בדרך כלל הוא לא משחרר, פשוט אני קשורה אליו. בהיריון, לא בהיריון, בכלל שלי בהיריון, אני בהיריון. יש ללכת מדריכה שלי למדריך לשעבר, אני חושבת שזה ממש חשוב, שליש גן עדן. רואים? רואים את זה? רואים? רואים? אני כל כך חלק! בוער מאהבה, משתחרר מהייאוש, ומתמלא תקווה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, ועולים, עולים, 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 עמך ישראל, עם של צדיקים.